אנחנו נמצאים במצבים משתנים מיום ליום, משעה לשעה. אף אחד לא יודע מה יהיה מחר, באמת לא יודעים. ואתם רואים, ממשלה יושבת, משהו לא רגיל, באמצע הלילה. דרך כלל יושבים ביום, באמצע הלילה, ולא סתם צהל למצע שבת. וההוראות משתנות מיום ליום, וגם הצורות של הבדיקות משתנות. ואני טענתי מהתחלה, שכל הסגר זה רק מזיק. היום פתאום ידיעה מארצות הברית. השמש, יש לה כוח גדול לחסל את הקורונה, בדיקות רפואיות של המכון המדעי של ארצות הברית. לקחו אנשים בשמש, ואחרי 2-3 דקות הנגיפים נעלמו, מתו. קרני השמש מזיקות להם. אנחנו יודעים על עוד נגיפים שהם רגישים לקרני שמש, שהשמש מחסלת אותם. אז גם כאן. ובייחוד בבתים צפופים, בשכונות צפופות, זה לא עוזר. זה מזיק. לפעמים 2-3 אנשים ושולטים במדינה בלי שום נימוקים והסברים, בלי שום הוכחות ותוצאות. הרבנים שומעים להם, כי אנחנו מחויבים לקבל חוות דעת רפואית. אבל באמת, אני לא חושב שיש כאן שיקולים נכונים, שיקולים שהוכחו. ממש לא. אז בואו נפלל כולנו כאיש אחד בלב אחד, שאנשים יתפסו מה אלוקים מרמז להם, ויתחילו לתקן כל אחד את דרכו, ושהקדוש ברוך הוא יראה בצרותינו, ומישהו אמר לו למות די, יאמר לנו די, ונזכה כולנו להגיע באמת לאחדות אמיתית, לאהבה הדדי של כולם, שאדם יראה את מעלות זולתו, אמר הרבי רבי אלימלך, ולא את חסרונותיו. זה מה שזה לחנך. זה מה שהתקשורת השפויה הייתה אמורה לעשות. אבל לצערי לא עושה. תה השעה הזאת, שעת רחמים ועד רצון, שעת דעת ותבונה, צדק והיגיון, ונזכה כולנו רבותיי להגיע לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.